ערב טוב, ערב טוב. כן, סתמו את הפה, אני מדבר. תודה. ככה. כשהייתי צעיר יותר, היה לי חבר שאמר לי שאם אתה מעונן בזמן שאתה מחרבן, זה אומר שאתה הומו. ואני כאילו, לא יודע, בתור נער בן 13-14, לא כזה הפריע לי, לא כזה היה דחוף לי לעונן בשירותים. יכולתי את ה... מה אתה אומר? מה? סתום את הפה, אפס. אז חרבנתי לי, ככה. אז בתחון שהפרי האסור תמיד הכי טעים, כי הוא אמר לך שאתה יכול להיות הומו אם תעונן בשירותים, אז פתאום אתה רוצה לעונן בשירותים. זה כמו שאלוהים עושה את ילדות בנות 6 הכי יפות, נכון? ככה זה ככה, זה החיים עובדים ככה. אז אני ממש פחדתי שאני אהפוך להיות הומו מזה שאני מעונן בשירותים, עד שבסופו של דבר התחתנתי לאחרונה, אז נרגעתי, כי כן, חתונה, אני לא מפחד שאני הומו, כי הרי אין אף אחד שהוא הומו, שהוא נשוי, אז כאילו נרגעתי, וזה נורא מוזר לי, כי עכשיו בכל מקום שאני הולך מנסים לדחוף אותי למשבצת הזאת של הנשוי הממורמר. כאילו אני חזרתי לעבודה אחרי איזה יומן שלא הייתי, פתאום ישר, חרה, אין, חרה, אין, ועכשיו הכל נפילה, אין, לא, סבבה לי, אני אוהב אותה, לא, אין לי חרה, תאמין לי, חרה. ואתה מבין שאתה לא חלק מהמשוואה הזאת בכלל, כאילו, הם עברו אותך מזמן, הם מדברים על עצמם, ואתה שם להקשיב לסיפורים העצובים שלהם. הם גם נהיים כאילו נורא ספציפיים באיזשהו שלב. אתה חוזר לדירה שלך ברמת גן, ואתה רוצה לסיים את אשתך, אבל היא לא חרמנית מספיק, בגלל שהיא מסיימת את מוטי מקומה שנייה. מה? אני לא בטוח, זה. אז אני עובד, ואם זה האנשים האלה, בדיוק מזה האנשים האלה. זה אנשים שנהנים ללכת למילואים. זה אנשים שמקבלים כאילו את המכתב בדואר, וזה וואי, יס! קצת שקט, קצת לשכוח מהאישה, נעשה על האש עם החבר'ה, קצת... כמה גרוע, כמה חרא, כמה נוראי צריך להיות החיים שלך כדי שלעלות לשמירה ב4 בבוקר, שיש סיכוי די גבוה מהממוצע שתמות, כאילו, עדיף לך מה שבלות זמן עם הילדים שלך. אני כל יום לעלות על מטען, רק לא לבלות רגע עם הילד שלי. אז זה אני הטיפוס הזה. זה אנשים שעובדים בחברת טלמרקטינג, כמוני. כמה אני עובד בחברת טלמרקטינג, ולא משלמים לי שם על פי מחירה, משלמים לי שם על פי שעה. אז אני לפעמים אלך לעונן בשירותים, שמשעמם לי. ומה שממש מצחיק אותי זה שכולם תמיד לבושים שם נורא יפה, כולם תמיד סמארט קז'ואל, חליפות, עניבות, וכשאתה מגיע לשירותים זה כאילו הסוף של הציביליזציה. זה כאילו שכחנו מה זה להיות אנושיים לרגע. חל על הקירות, שתן בפח, עניין טועלת. מה? לפני רגע דיברתם על שקפים, הצגתם תשקיפים לחצי שנה הקרובה של מה הולך להיות, כאילו מה נעשה ללאנץ', ופתאום, כאילו, הורדתם מכנסיים באמצע היום עבודה, וואו, אין, אני חייב, זה כמו קופים שזורקים אחד על השני צועה, כאילו, כדי להרגיש עליונות, זה משהו אבולוציוני כזה, שאתה לא יכול להשתחרר ממנו. אז יש לי חבר שאני ממש אוהב, קוראים לו לירן, ולירן בא משכבה סוציו-אקונומית נמוכה יותר משל כולנו, והיה להם מחשב משותף אחד בבית לכל החבר'ה, לכל האחים שלו. אז יום אחד הלכנו שם ועשינו חיפוש, נכנסנו לגוגל, אתה מקיש על הסמן, קופצים לך החיפושים האחרונים, והחיפוש הראשון והבולט מביניהם היה הכוס הלוהט של דניאלה וירצר. מסתבר שאח של לירן, כאילו, נער בן 11, מאוד ספציפי לגבי הפורנו שלו, כאילו, לא מספיק לו סתם, כאילו, הכוס של דניאלה וירצר, או הכוס הלוהט של טלי שרון, או הציצי המטמטמים של ניאל הדר, זה לא מספיק לו, הוא רוצה ספציפי, הוא רוצה הכוס הלוהט של דניאלה וירצר. הוא בטוח שהמילה לוהט, כאילו יש חשיבות, כאילו, זה מה שישנה את כל מערך התמונות, כאילו, הכל סתם כוס, סתם לא זה, אבל אני לוהט, אש, עולה מהכוס, כאילו, וזה הרבה לפני הבועה. כאילו, אנחנו מדברים פה על התקופה שהיא שיחקה נכה, כאילו, דוד לחיים ולחיי אהבה. כאילו, אז אני לפחות מעריך את אח של לירן שהוא עדיין מעריך טרנדים לוהטים כמו הכוס הלוהט של דניאלה וירצר. הכוס הלוהט, כן, דניאלה וירצר. אז ככה.
שזה מגיע לאוננות, אז תמיד נראה לי שיש שני סוגים של אנשים ושני טיפוסים. אחד זה הבחור שהוא נקרא לו איש המשרדי. זה בן אדם שבא מוכן, הוא יודע מה הוא רוצה, תיקיות על המחשב, מקוטלג, א' ב', חורט תחת רטובים 8? למה לא? הולך, יודע בדיוק איפה זה נמצא, דסקטופ מתחלף של קורס ככה, הוא לא אחת היסטוריית גלישה שנים, לא אכפת לו, הוא בדרך כלל גם רווק, אז בכלל לא אכפת לו בכל העניין הזה, יכול לעשות אותו מה שהוא רוצה. ויש את האדם השני, שהוא אני, הנשוי, שנקרא לו החלוץ, שהוא יוצא להרפתקה כל פעם מחדש. הוא הולך ככה לספרייה שלו, מזיז את הספר ככה, יורד למטה ככה, נכנס לחדרון הקטן שלו, שאף אחד לא ישמע אותו, מתחיל ככה לגוגל, נכנס לגוגל, טבולה ראסה, חדש, אין לו כלום, אין לו היסטוריה, אין לו בוקמרקס, אין לו שום דבר. הוא אומר, טוב, נתחיל עם איזה, הכל טוב ויפה, השמש הוא בשמיים, כמה סתירות על התחת, כמה מציצות, הכל טוב ויפה, אבל אחרי כמה זמן, כאילו, זה לא מרגש אותך יותר. אתה צריך עוד משהו, אתה בזווית העין, האינטרנט שם להציע את זה. הוא אומר לך, כך, הנה, אתה רוצה בחורה נקשר, הנה, קשירות, כך, סבבה, לקחתי. ואתה ממשיך, ואתה זורם, ואתה הולך לזה, ואתה ובלילה, ואיפה אני בכלל? ונכנסת עמוק יותר ועמוק יותר לתוך העולם של האינטרנט המלוכלך הזה. אתה מוצא עצמך פתאום, אנשים חותכים את עצמם מפה, מסיימים אחד לשני, אתה לא יכול לחזור אחורה, כי אתה חייב למצוא את האלדורדו הזה, את התמונה הזאת שיש שווה לגמור עליה, כאילו, רק עוד אחד, רק התמונה אחת, אני נשבע, רק התמונה, just one fix, כאילו רק התמונה אחת, באמת, ובסופו של דבר תמיד יוצא מכל האקשן, מכל הלחץ וכל הרגשות האלה, תמיד יוצא שאתה גומר דווקא מול הדבר האחרון שרצית לגמור. כאילו זה בדרך כלל או שלפני שכל האקשן התחיל, שיושבים על הספה, אני אזיין אותה, שאני אקרא אותה, זה למי אכפת, או שכאילו, זה קלוז-אפ על זין, כאילו, זה כאילו, סתום סלואו מושן משום מקום, כאילו, וזרע ככה על המצלמה. משהו הפחדים שאולי אני באמת או שאני רואה את זה, ולמחוק את כל ההיסטוריית גלישה עם דמעות. זה לא קל כאילו לחיות בעולם הזה. וכשאני חושב על זה, חשיש זה קצת כמו הילד האוטיסט שלי. למה? למה חשיש? רציתי להגיד מפגר. קודם כל רציתי להגיד מפגר, אבל חשבתי שאוטיסט זה חריף יותר. אוטיסטים זה משהו שאנשים עושים רק כדי להתגאות פה. כאילו שתראו אותי, אני יכול כאילו, אנשים כזה כמו יאיר לפיד, והחלאות כאלה. אז חשבתי על זה, שחשיש הוא קצת כמו ילד אוטיסט, כי תחשבו על זה. מה אמא אומרת על הילד האוטיסט שלה? אוי, נכון, הוא לא נותן לי לישון בלילה, ונכון הוא עושה לי כאבי ראש, ונכון יכולתי להיות סופרת, יכולתי להיות מישהו, רק אם לא היה לי את הדבר הזה בחיים. אבל לא, אני אוהבת אותו, ואני רוצה אותו, ובסוף היום הוא מלא אותי כל כך הרבה אושר, שאני לא יכולה להפסיק, אני כל כך אוהבת אותו. בדיוק כמו שאני חושב על חשיש, כאילו, הוא הרס לי את החיים, הוא כאילו שיבה, אני לא יכול לעשות כלום יותר. אבל כאילו, אני אוהב אותו, בדיוק כפי שהוא, הוא מושלם, בדיוק כפי שהוא, אני כל כך אוהב אותו. חשיש! אתם יודעים מה מעצבן אותי ממש מעצבן אותי בזמן האחרון, זה דבר החם שמעצבן אותי עכשיו, גברים עם צעיפים. כאילו, אולי אף אחד לא יגיד לכם את זה פה, וכולם חברים שלכם, וכולם זה, אבל לא חם מספיק, סליחה, חם נורא, אנחנו במדבר, אם לא שמת לב, ולא, הצעיף הזה לא עולם אותך. אני יודע שאתה מנסה למכור לי פה איזה משהו אירופאי, אינטלקטואלי כזה, שמאלני, ליברלי, לא קניתי, לא מעוניין, לא רוצה את החרא הזה. כולם נראים כאילו הם חיים באיזה סרט כזה, כאילו כולם בשטויות שלהם, נותנים את אלה שעוברים לתל אביב כדי להיות משוגעים, כאילו הם היו נובדיס בנתניה, לא יודע איפה, באור יהודה, ומי הכיר אותם בכלל לנו, פתאום עוברים לתל אביב, וואו! אני עושה טוב במועדונים, אני הקול של הדור החדש, יש לי תעתועים, אני יותר טובה מאמא שלי, אני הדבר החדש, כאילו, איך כל דור נופל למלכודת הזאת? תסבירו לי, איך כל דור בטוח שהוא הולך להיות הדבר המגניב הבא, כאילו, שלא, הילדים שלי בטוח יתפסו אותי, אני אחד מהחבר'ה, אני לא מעף, אני יצחק כל היה פרימיטיב, מי הולך עם תעתועים בכלל, יא אפס, אמרנו את עצמנו לאיזה משהו וירטואלי, מי צריך את החרא הזה בכלל?
ויש המון רוסיות שהן מבוזבזות על רוסים. המון רוסיות שהן מבוזבזות על רוסים. כאילו מה זה? אנחנו לא קלטנו את זה? לא קלטנו את זה? כל כך כל האלה בחורות יפות, גבוהות, בלונדיניות, חטיבות, אחת הולכת עם איזה איגורים כאלה, עם שלייקסים, משקפיים, ליפה. אולי אתם לא יודעים למה זה, אבל אני אישית יודע למה זה. ואתם יודעים למה זה? כי הרוסים יודעים, חביבי. הרוסים יודעים טוב מאוד. הם שמרו על אנשים שלהם קרוב. הם מנעו מהם כל רפרנס לכל תרבות ישראלית. שכל מה שישאר להם זה רק שיבורשקה והסרטון הזה של שועל זאב שרודף אחרי שלא מועתק מטום וג'רי בכלל. אלים כן, לא שמנו לב. כאילו אז אני אומר לכם, צאו מזה, יש לכם כל כך הרבה אופציות, יש לכם כל כך הרבה דברים כאילו, כל כך הרבה אשכנזים טובים שמחכים לכם מאיפה לפינה. אבל כשאני חושב על זה, רוסיות, גם שהן כאילו לא יענו יוצאות עם רוסים, הן יוצאות או עם תימנים או עם ערבים. ככה שכאילו, רוסיות זה היה עם הטעם הכי גרוע בעולם, כאילו. אז זה היה בעיה אצלם בכלל ולא אצלנו. ואני יודע שכולנו פה צעירים, אני יודע שבאנו לצחוק, אני יודע שסך הכל זה סטנדאפ סך הכל, אבל אתם יודעים שדודו טופז תלת עצמו על כבל של מלחה? לא בצחוק, הוא באמת כאילו ישב בתא, לבדו כאילו בעולם, מדמיין לה אותה הראשון בבידוד, שהוא, אתה יודע, מראיין גרביים, וכאילו נושך אותם ככה, כאילו, וזה מה שנשאר ממנו, כאילו, אז אני רוצה שנעזוב את הערב הזה עם מחשבה אחת עצובה לפחות, על דודו טופז שתלת עצמו על כבל של מיחם, ואם לא תזכרו את כל הסט שלי, לפחות תזכרו את הקטע על דודו טופז. אני הייתי אסף אלפר. כן, יש גם את ירמי שיק בלוז!